לפני כמה שנים עוד באולם הזה. טוב, אני רוצה לספר על נושא שאני עוסק בו כבר הרבה שנים, וזה ההפטרות של ארץ ישראל, ואני רוצה להעמיד את זה בהקשר של הגניזה וכל העולמות שמתגלים בתוך הגניזה בקהיר. אבל נתחיל דווקא בשאלה, מה ההפטרה של פרשת השבוע? אז אומר הרמב״ם, בסוף ספר אהבה של משנה תורה יש סידור של הרמב״ם, ובסוף יש גם התייחסות להפטרות, ושם כתוב, העניינות שנהגו רוב העם לקרות מן הנביאים בכל שבת ושבת ומפטירים בהם, ואלו הם, והוא מביא שם לכל מי בראשית. הבאתי פה את ספר דברים. אלה הדברים אשר דיבר השם אל ישראל, עד והייתם לי לעם בירמיהו. ויתחנן ויתפלל אל השם בירמיהו. והיה עקב, הלוך וקראת בירמיהו. כולי, שופטים פרשת השבוע, והיא כאשר זקן שמואל, עד ביום השמואל אנשי ישראל, לכו לשמואל. באמת הפטרה מתאימה, אם אתה הפרשה פותחת ושופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ומחפשים בתנ״ך משהו שקשור, אז הנה שמואל מנסה לשים את בניו כשופטים, ולא כל כך מצליח, זאת הפטרה שמתאימה לנושא. וכך כל ההפטרות שכתובות פה בספר דברים, הם כולם מסוג ההפטרות שאנחנו מכירים אותם בכל חמש חומשי התורה. בדרך כלל כשיש הפטרה, אנחנו מחפשים את הקשר בין הפרשה לבין ההפטרה. והנה פה, יש לנו הפטרות לספר דברים שיש בהם קשר בין הפרשה לבין ההפטרה. כל הפטרה קשורה לפרשה שלה. ואני אקח עוד דוגמה אחת, והיה כי תבוא, אז יבנה יהושע מזבח. כאשר הפרשה מדברת על המזבח בהר גריזים והר עיבל, והנה ההפטרה מדברת על ספר יהושע, על המזבח שיהושע קיים את דברי התורה. מה קרה? למה אנחנו לא מפטירים את כל ההפטרות האלה? מפני שיש לנו מנהג אחר של הפטרות הפורענות והפטרות הנחמה, שבעצם דוחות את ההפטרות האלה. כלומר, יש הפטרות לספר דברים שהן מאותו סוג כמו כל ההפטרות של שאר החומשים, אבל כיוון שאנחנו קוראים את ספר דברים בכל שנה לפני תשעה באב ואחרי תשעה באב, אז בפרשיות האלה אנחנו קוראים את ההפטרות הפורענות והנחמה, שאינן קשורות לפרשת השבוע, אלה הן מביאות את תוכן הזה של פורענות ונחמה לקראת ותשובה לקראת הימים הנוראים. מעניין למשל שבמנהג איטליה, אני לא יודע אם יש פה מישהו שמכיר אותו מקרוב, קוראים רק שלוש הפטרות נחמה ראשונות, ושאר ההפטרות הן ההפטרות שקיימות פה. כלומר, ישנם, איפשהו ברקע ישנן הפטרות לכל ספר דברים מהסוג הרגיל של התורה, אלא שהפטרות הפורענות והנחמה מכסות אותן מעינינו, מסתירות אותן. ואם קוראים באיטליה רק שלוש הפטרות נחמה, אז שאר ההפטרות נגלות לעינינו. וגם הרמב״ם שם בהמשך כותב, נהגו העם לקרות אחרי את הנחמה, ומביא גם את הפטרות הנחמה בהמשך. זה לגבי הפטרות שקשורות למנהג שלנו, המנהג החד שנתי. אבל יש גם מנהג אחר, או היה גם מנהג אחר יותר נכון. נתחיל מהרמב״ם, בעצם זה, יש מקורות נוספים קדומים יותר. הרמב״ם כותב בהלכות תפילה, המנהג הפשוט בכל ישראל, פשוט פירושו הנפוץ, זה שפשט בכל ישראל, שמשלימים את התורה בשנה אחת. מתחילים בשבת שאחר חג הסוכות וקוראים בסדר בראשית, בשנייה אלה תולדות נוח, בשלישית ויאמר השם אל אברהם, וקוראים והולכים על הסדר הזה עד שגומרים התורה בחג הסוכות. ויש מי שמשלים את התורה בשלוש שנים ואינו מנהג פשוט. כלומר, הרמב״ם מכיר בימיו, יש גם מנהג אחר ש... משלים את התורה בשלוש שנים, כשהוא בא להאריך את המנהגים זה מול זה, הוא מאריך באלף בתיאור המנהג החד שנתי הרגיל, והוא המנהג הפשוט, כלומר המנהג הנפוץ יותר, ויש גם מנהג מצומצם יותר, שהוא לקרוא את התורה בשלוש שנים. בעצם המנהג הזה, דרך הקריאה הזאת נזכרת כבר בגמרא במסכת מגילה, שהגמרא דנה בסוגיה של ארבע פרשיות, ואומרת,
הוקימתא מסוימת היא לבני מערבה, לבני ארץ ישראל, דמאסקה לאורייתא בתלת שנין, שהם מסיימים את התורה בשלוש שנים, כלומר כבר התלמוד הבבלי הכיר את מנהג הקריאה הזה בארץ ישראל, ו-560 שנים אחר כך הרמב״ם עדיין מכיר את המנהג הזה, הוא לא אומר בדיוק איפה הוא נוהג, אבל הוא רק אומר שהוא מצומצם יותר, הוא אינו מנהג פשוט. למעשה במקומו של הרמב״ם נהגו שני המנהגים. בני שהרמב״ם היה בקהיר ושם הייתה קהילה שהיא קהילה שמית, קהילה של ארץ ישראל, שהם שמרו על המנהגים של ארץ ישראל. אנחנו יודעים את כל זה מפני ששם בקהיר התגלתה הגניזה. והרבה מאוד מסמכים, הרבה מאוד כתובים שקשורים לחיי יום יום ולמנהגי התפילה ולמנהגי החיים, הגיעו לגניזה בקהיר, ומשם אנחנו יכולים ללמוד שהייתה בקהיר קהילה ששמרה על מנהגי ארץ ישראל, ואפשר ללמוד משם על אותו מנהג של שלוש שנים. למעשה, גם בתנכים הרגילים כיום יש לנו איזשהו רישום שקשור למנהג הקריאה בשלוש שנים. אם אנחנו מסתכלים על תנך קורן או על מהדורת חורב, אנחנו רואים שיש שם סימון של חלוקת התורה, וגם הנביאים והכתובים, על ידי סדרים. במהדורה הזאת כתבים את האות סמך בגיליון, כלומר, כאן מתחיל סדר חדש. בתנך קורן הוא ממספר את הסדרים, נותן להם מספרים. ופה, ויהי בחצי הלילה בספר שמות, מתחיל סדר התשיעי של ספר שמות. מה? הכוונה של פרשה סגורה. לא, זה לא קשור. פרשת הסתומות... כתבי מרווח ביניהם זה לכאורה פרשה סגורה, סתומה. בטח, יש בספר התורה פרשה סתומה, אבל פרשה סתומה לא מקבלת מספר פה במהדורת קורן. יש פה שני דברים באותו מקום. יש פה גם רווח, שהרווח הזה מסומן בספר התורה. הוא קיים בספרי התורה פרשה סתומה. באותו מקום עצמו מתחיל גם הסדר התשיעי של ספר שמות ויהי בחצי הלילה. עכשיו לפעמים כל מיני מנהגים עתיקים שהיו השאירו חותם לדורות. ולא תמיד אנחנו מזהים את הקשר בין כל מיני דברים שאנחנו מכירים מתוך התפילות או הפיוטים או המנהגים שנוהגים היום לבין המוצא העתיק שלהם, וכאשר מבררים את המנהג העתיק אפשר להצביע על אותם קשרים. למשל כולם מכירים, רגע, טוב, תציר את הדין, שנייה. נקפוץ ישר לזה. כולם מכירים את הפיוט הנחמד הזה שקשרים אותו בליל הסדר, ובכן והיא בחצי הלילה. בסוף ההגדה יש לנו שורה של פיוטים שנוהגים לשורר אותם, אחר כך כבר גמרו את כל הסדר ואת כל האפיקומן ואת כל המסע ומתן עם הילדים והנכדים, אז מגיעים לשיר את השירים של סוף ההגדה ושרים את הפיוט הזה ויהי בחצי הלילה. ובכן זה פיוט עתיק מאוד שחובר בארץ ישראל במאה השישית או השביעית על ידי פייטן בשם ינאי. ומיד נדבר על הפיוטים האלה של ינאי. הוא לא כתב פה פיוט לליל הסדר. הוא לא כתב את הפיוט הזה כדי שנשיר אותו לפני חד גדיה, שהוא פיוט מאוחר יותר. אלא הוא כתב פיוט לסדר ויהי בחצי הלילה. זה הפזמון פה שמופיע אחרי כל בית. ואת הפזמון הזה היו משלבים בתפילה באותו סדר של ויהי בחצי הלילה. אם נחזור הנה לאותו סדר, בצד ימין אנחנו רואים את כתב יד לנגרד, שהוא כתב יד עתיק וידוע של התנך, ושם מסומן הסדר בגיליון, האות סמך עם איתור מעליו. כאן התחיל סדר חדש, ומפה, מכתבי יד האלה, לקחו מהדורת ברויר ומהדורת קורן וסימנו את חלוקת הסדרים. ואם כן, לסדר הזה היה פיוט, ואותו פייטן בשם ינאי חיבר פיוטים לא רק לסדר הזה, אלא לכל אחד ואחד מן הסדרים. כיוון שקוראים את התורה פעם בשלוש שנים, אז יש פה מחזור של כ-150 סדרים. עוד מעט נראה שיש בעצם יותר, יש בסביבות 170 או 160, 170 סדרים בתורה.
יש לנו ידיעה שאנחנו הכרנו אותה משיבולי הלקט, שינאי, אותו פייטן בשם ינאי, חיבר קרובות, חיבר פיוטים לכל הסדרים. כלומר, מערכת מסועפת של 150 או 160 פיוטים, לכל סדר וסדר היה פיוט שהיו אומרים אותה באותה שבת. והנה מכל המערכת הזאת, הדבר היחיד ששרד אצלנו זה אותו פיוט שנשאר בפינה הזאת של סוף ליל הסדר, ויהי בחצי הלילה, שזה חלק קטן אפילו ממערכת הפיוט של ינאי, שהוא חיבר אותה לסדר ויהי בחצי הלילה. עכשיו אני מגיע שוב לגניזה ומסתכל פה בצד שמאל על כתב יד מסוים שהיה בגניזה. בגניזה בקהיר השליחו שם כל דבר שבלה ויש בו כתב עברי, שמו אותו בגניזה, ובמשך מאות רבות של שנים. אחר כך נדבר עוד מעט על הגילוי של הגניזה ועל המחקר של הגניזה, מוצאים שם דברים מסוגים שונים, ואחת הפינות הקטנות שאני לקחתי עצמי להתעסק איתה זה ההפטרות. והנה קטע מתוך כתב יד שהיה בגניזה, ויש מה כתוב בו. בכותרת שיש פה יש אותו סימן סדר, אותו סימן של האות סמך עם איתורים שונים, שאומרת שפה יש סדר חדש בחצי הלילה. כלומר, אנחנו מדברים על הסדר ויהי בחצי הלילה בישעיה. ההפטרה של הסדר הזה היא בספר ישעיה: מסע דומה אליי קורא מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מלם. כלומר, בארץ ישראל קראו במחזור של 3 שנים או קצת יותר, ולכל סדר וסדר הייתה הפטרה משלו. ואין קשר בין ההפטרות האלה לבין ההפטרות שאנחנו מכירים. קודם כל, זה הפטרות להרבה יותר סדרים. גם כשהסדר הוא בתחילת פרשת שבוע, בדרך כלל זו הפטרה אחרת. למה נבחרה ההפטרה הזאת של מספר ישעיהו לסדר ויהי בחצי הלילה? אז פה אנחנו מגלים חוק קבוע, שתמיד יש קשר בין פתיחת הסדר לפתיחת ההפטרה. בניגוד להפטרות הרגילות שלנו, שהקשר הוא קשר תוכני בין המרכז של ההפטרה, או בין העניין העיקרי או עניינים מסוימים בהפטרה, לבין עניין מרכזי בפרשה, הרי הקשר הוא בין הפסוק הראשון לפסוק הראשון. ואם כתוב בנבואה, אליי קורא מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מליל, מדברים פה על הלילה, אז ויהי בחצי הלילה, זאת ההפטרה שמתאימה, ואלו ההפטרות שקרו בארץ ישראל. אפשר לראות עכשיו, בהמשך, שאחרי הפסוק הראשון מופיע תרגום ארמי, מטל כס דלבט להשקעה ידומה. פה תרגום שהוא גם מדרשי, מדובר פה, המסע דומה זה כוס תרעלה שתשתה דומה, עליי אכלה מנשמיה, נביאה פרש להון, מה דעתי למדיע? הנביא, אותו שומר מה מלילה, זה נביא שיפרש להון. זה תרגום יונתן לפסוק הזה, שהוא כדרכו, הוא לא מילולי, אלא הוא מפרש בדרך מדרשית את דברי הנבואה. ואם כן, קראו בהפטרה ותרגמו פסוק אחר פסוק. יצא לי להיות לפני כמה חודשים בניו יורק, ובדיוק היה שם בית כנסת תימני, ושם קוראים את ההפטרה עד היום לפי מנהג התימנים, קוראים פסוק ומתרגמים, קוראים פסוק ומתרגמים. כלומר, המנהג של לקרוא את תרגום ההפטרה קיים עד היום בקהילות תימן, וכך נהגו בארץ ישראל. אם כן, זאת ההפטרה של הסדר ויהי בחצי הלילה. יש חיבור מימי הביניים שנקרא החילוקים שבין אנשי מזרח ובין ארץ ישראל. כל מיני הבדלי מנהגים שהיו בין ארץ ישראל ובין בבל, וזה בתחומים שונים הלכתיים. אני לא אכנס לכל זה, חיבור ארוך, יש פה סעיף מבב, יש פה עשרות רבות של סעיפים, ונתייחס רק לסעיפים שקשורים אלינו. נקרא את סעיף ממחה, תתעלם ממנזיין כרגע. אנשי מזרח עושים שמחת תורה בכל שנה, ובני ארץ ישראל ל3 שנים ומחצה. כלומר, אותו דבר שדיברנו עליו, החילוף המנהגים בקריאה, מנוסח גם פה, אבל בצורה קצת אחרת. לא מדובר פה על 3 שנים, אלא על 3 שנים ומחצה.
יש שאמרו שלוש שנים ומחצה, אם כך, זה, אפשר לצרף שני מחזורים שלוש שנים וחצי, מגיעים לשבע שנים, ויוצא שאם כך שיש שני מחזורים בכל שנת שמיטה. היו שחשבו שיש פה, שטוענים שיש פה איזשהו תכנון מדויק, איך מתכננים את השבתות במשך שבע השנים של השמיטה, וקוראים בהם שני המחזורים האלה, אבל יש גם תוספת פה באחת הנוסחאות, שאני חושב שהיא לדעתי משקפת יותר את המציאות. כתוב שם, עושים שמחת תורה בכל שנה ושנה, לחג הסוכות, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר קוראים בפרשה אחת. בעצם בוא נקרא לפי שלושה כתבי יד איך הנוסח של הסעיף שלנו. אנשי מזרח, שזה אנשי בבל, זה המנהג שלנו, עושים שמחת תורה בכל שנה ושנה בחג הסוכות, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר קוראים בפרשה אחת. ובני ארץ ישראל אין עושים אלא בשלוש שנים הוא מחצה, וביום שישלימו, הפרשה, ביום שישלימו הוא, הפרשה שקוראים בפלך זה, אין קוראים בזה. כלומר, יש פה עוד נתון אחד, בנוסף לזה שהמחזור הוא של שלוש וחצי שנים, אומרים ככה, מתי עושים שמחת תורה? שגומרים את המחזור. כשאתה גומר את זאת הברכה, זה לא תמיד מקום קבוע בלוח, אלא יש מחזור של שלוש שנים וחצי, שאתה מגיע, גומר לזאת הברכה, עושים שמחת תורה, כי עושים שמחה לגמרה של תורה, שנגמרת הקריאה, נגמר המחזור. והמשפט החשוב, הפרשה שקוראים בפלך זה, אין קוראים בזה. אני חושב שהפירוש של הנתון הזה הוא שלא הייתה אחידות. לא היה לוחות שנה שאפשר להגיד מה פרשת השבוע בארץ ישראל השבת הזאת. אלא, אדם שמגיע לרעננה, בתקופה של ימי הביניים, בתקופה של התלמוד, בתקופה של הגאונים, היה שואל אותם, טוב, איפה אתם אוחזים? איזה סדר אתם קוראים? היכולת שיגיד לו בספר שמות אנחנו, יכול להגיד לו, השבת אנחנו קוראים בספר דברים. והוא מגיע אחר כך לכפר סבא ושואל שם, מה הפרשה פה? יכול להגיד לו שאומרים, קוראים בספר אחר. הפרשה שקוראים בפלך זה, אין קוראים בזה. לא הייתה אחידות בקריאה, אלא בכל מקום היו מתקדמים, כל אחד לפי הקצב שלו. ויש לנו גם מדרשים כאלה, שרב מגיע לאיזשהו עיר, לשבת, מצא שהם קוראים בסדר הזה והזה, ודרש להם לפי הקריאה שלהם. כלומר, התפיסה שלנו הברורה שיש פרשת שבוע אחידה בכל הארץ, בכל העולם, כנראה שלא הייתה קיימת בארץ ישראל, אלא בכל קהילה היו מתקדמים סדר אחר סדר ובקצב לא אחיד. הסדרים, באופן כללי הסדרים היו קבועים, אבל יש פה ושם מחלוקות, האם לפצל את סדר אחד לשניים או לא. גם לא היו צריכים לחבר סדרים, כי אין צורך להגיע לאיזה תאריך מסוים. לפי מה שאני מציע, יש כאלה שחושבים אחרת, אבל לדעתי לא היו צריכים לחבר סדרים באופן יזום בשביל להגיע לאיזשהו מקום, אלא היו מתקדמים לפי הסדר. ועוד מעט נראה בהמשך איך זה קשור גם להפטרות של הפורענות והנחמה. היו כ-150 או 160 סדרים, כמו שראינו, והיו בחצי הלילה, ודאי, ויש לנו רשימה שלהם, בכל תנ"ך קורן אפשר לראות איפה היו הסדרים האלה. ודאי, היה שמות לפי ההתחלה שלהם, למשל, והיו בחצי הלילה. עכשיו, סביב הדבר הזה היה עולם שלם, הייתה קריאת התורה והתרגום וההפטרה והפיוטים שנכתבו לאותה שבת, וגם המדרשים שדרשו, הרבה מאוד ספרי מדרש שבידינו, הם בעיקר מתרכזים בתחילת הסדר, כי היו דורשים בעיקר על הפסוק הראשון, כמו שהרב דורש של פרשת שבוע, והרבה פעמים הוא פותח בפסוק הראשון, אז כך גם היה הדרשות בארץ ישראל היו מתייחסות לסדר. הכל היה סביב הסדר השנתי. שלוש שנים ומחצה, זה בערך, לפי זה מסתבר שמה שכתוב שלוש שנים בגמרא וברמב״ם, זה בערך שלוש שנים, אבל קצת יותר משלוש שנים, בערך שלוש שנים וחצי, אבל אולי לא בדיוק שלוש שנים ושישה חודשים, אלא לפי המחזור. מיד נראה. זה לא שלוש שנים. מה? 126 וחצי זה לא שלוש שנים. מי אמר 126? לא, זה מספר השורה. זה מספר של השורה. מספר השורה. מי חלק לסדרים ומי חלק את הפרשיות? זו חלוקה שהתגבשה במשך השנים, תקופה מאוד קדומה.
כי כבר התלמוד הבבלי מכיר שיש חלוקה כזאת. אז אפשר לשאול עד כמה, לפי העדויות שלנו, זה אחיד או לא אחיד, אבל הראשון שחילק, אנחנו לא יודעים מי חילק ראשון, כמו שגם לא יודעים מי חילק את פרשיות השבוע. כן, לפי זה כתוב שהייתה שמחת תורה, אבל מתי עושים שמחת תורה? כל 3.5 שנים. ולפי הנוסח הזה הוא ביום שישלימו, שלא היה איזה מועד קבוע, אלא ביום שגומרים, כשמגיעים לסדר האחרון, עושים את שמחת תורה. יש לנו עדויות מקהיר שבאמת בשמחת תורה, בקהילה שעשו שם לפי המנהג הבבלי החד שנתי, היו באים כולם לשמוח יחד, גם אלה שקראו לפי המנהג התלת שנתי. אז זה כבר אז היו להם את המתחים, את המנהגים השונים שקיימים. במצרים עד הייתה מתכנסת, שעד לפני כ-150 שנה, כן. 150 שנה, היו עושים את הסדר של 3 שנים. מעניין, אני לא יודע, אבל יכול להיות. אתה אומר, אני לא... זה כן מעניין. אבל איזה פרשת וזאת הברכה היו קוראים בשלוש שבתות. אצלנו לא קוראים את זה בשבת. זה פרשה שלא קוראים אותה בשבת. כן. אין לי כן, אתה. אז פה היו, קוראים אותה כנראה בסוף ה... כן, בסוף המחזור. טוב, בואו נראה דוגמאות להפטרות ולקשר בין הפרשיות להפטרות, וכל זה ההפטרות של המחזור התלת שנתי, שעולה מהגניזה, ועוד מעט נדבר על כתבי היד שמציגים את הנתונים האלה. אז הסדר שבראשית, להפטרה שבראשית, מתחיל בפסוק, כי אם סיסו וגילו עדי עד אשר אני בורא. כי אני בורא את ירושלים גילה ועמה מסוס. כלומר, המילה בראשית ברא אלוקים, אז מתחילים בפסוק מסוים שהוא עוסק בבריאה. ואם הסדר השני בספר בראשית מתחיל במילים אלה תולדות השמיים והארץ ביברעם, אז ההפטרה היא שאו לשמיים עיניכם והביטו אל הארץ מתחת. כלומר, תמיד יש קשר מילולי בין הפסוק הראשון של הסדר לבין הפסוק הראשון של ההפטרה. היו שבעה עולים בכל סדר? כן, עכשיו יש סדרים מאוד קצרים, זה בעיה, יש סדרים אפילו... הסדר הראשון, אני לא יודע אם יש... סדר ראשון אפשר, למה? אתה יכול לקחת יום ראשון, יום שני, שלישי ושבת, יש לך שבעה עולים. אבל יש לפעמים, כן, יש 3 פסוקים בכל יום. אבל יש באמת סדרים קצרים אפילו יותר, ולא ברור בדיוק מה עשו, אולי גלשו, אולי הכפילו, איך קראו את שבעת העולים. היה להם קריאה הרבה יותר קצרה. אבל מי שחושב שגמרו את התפילה יותר מוקדם, אני לא בטוח, כי היו להם פיוטים מאוד ארוכים ומדרשים, מן הסתם השלימו את הקריאה הקצרה על ידי הפיוטים המורכבים האלה. הנה, חופפות או שלא היו? יש כמה בודדות של חופפות, הרוב לא חופפות. ועל חלק של חופפות במקרה אני אדבר בהמשך, אבל בדרך כלל הן לא חופפות, יש כמה בודדות כן. דיברנו קודם על הפייטן שקראו לו ינאי, והייתה ידיעה בספר שיבולי הלקט שהוא חיבר פיוטים לכל הסדרים של השנה. אבל מלכתחילה לא ידעו, רק ידעו שהיה פייטן כזה והוא חיבר פיוטים. אחר כך מצאו שראי בחצי הלילה ועוד פיוט שקשור בו, זה אחד הפיוטים ששרד במחזור האשכנזי. וכשנתגלתה הגניזה מצאו את רוב הפיוטים של ינאי, עוד לא את כולם, אבל רבים מאוד שלהם, מצאו אותם בגניזה ופרסמו אותם בכמה מהדורות. פה יש קטע מתוך פיוט, יש מבנה קבוע של הפיוטים של ינאי, יש קטע שבא במגן, כמו שאנחנו מכירים גם בימים נוראים, קטע של המחיה בברכה השנייה, ואז הקטע השלישי, מסומן פה ג', הוא תמיד במתכונת קבועה, תמיד יש פה 4 שורות. למה תמיד 4 שורות בקטע הזה? ואחר כך סדרה של פסוקים, כן? ואז מגיעים אתה גדול שבט יהוד ישראל וממשיכים הלאה בפיוט. אז אם כן, 4 שורות קבועות בכל פיוט בקטע הזה של אחרי מחיי המתים, יש פתיחה בפיוט של 4 שורות, מפני שתמיד הפייטן פה חותם את שמו, ינאי. יוד נון יוד יוד, זה הכתיב של ארץ ישראל, כותבים מסכת דמי או כל אי בסוף המילה כותבים בשתי יודים בארץ ישראל, וכך גם השם ינאי נכתב יוד נון יוד יוד, ובכל פיוט באופן קבוע, במקום קבוע, הפייטן חתם את שמו. ואחר כך מתחילה סדרת פסוקים. אז בקטע הראשון של ברכת מגן אברהם יש סדרת פסוקים, ושם הפסוק הראשון הוא תמיד הפסוק הראשון של הסדר.
בברכה השנייה, שיש, במקום שיש סדרה פסוקים, באופן קבוע לפי הנוסחה, זה הפסוק השני של הסדר. ואילו בקטע ג' תמיד באופן קבוע, הפסוק הראשון בסדרת הפסוקים הוא ההפטרה. כלומר, הפייטן התייחס להפטרה ושיבץ את הפסוק הראשון של ההפטרה תמיד באופן קבוע, במקום קבוע בפיוט שלו. אם אנחנו מוצאים את הקטע הזה מתוך הפיוט, אפשר לדעת מה הייתה ההפטרה. במקרה הזה מדובר על סדר כתוב למעלה, בראשית ממחת פסוק א', ביחד הדברים האלה, ויאמר ליוסף הנה אביך חולה. מי שיסתכל בתנ"ך קורן יכול לחפש ולראות שיש שם סימון של סדר בפרק ממחת בראשית, וההפטרה של הסדר הזה הייתה ואלישע חלה את חוליו שימות בו. כלומר, כיוון שהסדר פותח ביעקב שחולה, הנה אביך חולה, אז גם ההפטרה פותחת בפסוק שמדברת על חולי, במקרה הזה של אלישע שהוא חולה. דיברתי קודם על שרידים מנוסח ארץ ישראל או מכל מיני מסורות קדומות שלפעמים נשארים בתפילות שלנו, ופה הבאתי פיוט שגם נאמר בימים הנוראים בסליחות שאומרים שם, ומכניסים פה את כל הכותרות של הברכות. אהלך בכל ים, בכל רם מגן אברהם, מאל כמוך. ידך ממתי, מחיי המתי, מאל כמוך וכולי. ופה הפיוט הזה הוא קדום והוא קשור לארץ ישראל. אני רוצה להראות פה, קודם כל אפשר לראות שאין פה, יש פה 18 ברכות ולא 19. אחרי הצדיקים מופיע בוני ירושלים, ואין פה את צמח דוד. שתי הברכות של ירושלים וצמח דוד באות יחד, ובהמשך יש פה שני נוסחים שאשכנזים לפחות מכירים אותם ממקומות אחרים. צפנה במעבוד שאותך לבדך ביראה נעבוד מאל כמוך. מאיפה אנחנו מכירים את החתימה הזאת? מה? בתארה, זאת אומרת, נתחיל ככה. לפעמים, במקום לחתום המחזי השכנתו לציון, נוהגים אשכנזים לחתום שאותך לבדך בירד נעבוד, להחליף את החתימה. לא יודע אם כל האשכנזים נוהגים ככה היום, אבל למה? או מתי, נשאר קודם כל, מתי עושים את זה? מתי מחליפים את החתימה הרגילה שמחזי השכנתו לציון והחתימה של העבודה שאותך לבדך בירד נעבוד? אבל לא תמיד, לא בכל שלוש רגלים. לפני ברכת הכהנים, מפני שבחוץ לארץ לא הייתה רגילה ברכת כהנים, לא היו מברכים בכל יום, גם לא בכל שבת, עד היום ברוב הקהילות בחוץ לארץ, האשכנזים, נדבר. רק במוסף של חג, רק במוסף של חג עולים הכהנים לדוכן. שאלה, מבחינה הלכתית, יש שדיברו נגד זה, יש מנהג של בצפון הארץ, בארץ ישראל, שרק בשבתות ולא בימי חול, וגם זה היו ויכוחים. אבל בכל אופן, המנהג האשכנזי בחוץ לארץ שנוהג עד היום בהרבה קהילות, הוא שברכת כהנים היא רק במוסף של החגים, ואז לכבוד זה גם מחליפים את החתימה, אומרים, ותערב לפניך עתירתנו, ואומרים שאותך לבדך ואירה נעבוד. עכשיו, זאת החתימה. עכשיו, מה בעצם יש לנו פה? החתימה הקבועה בארץ ישראל הייתה שאותך באיראן נעבוד, שאותך לבדך באיראן נעבוד. זאת חתימה שהייתה בארץ ישראל באופן קבוע, בלי קשר לחגים או לברכת כהנים, אלא בכל התפילות זאת הייתה החתימה. לעומת זאת, החתימה בבבל הייתה מחזיר שכינתו לציון. אולי דיברו על זה שיקום המקדש, כי כרגע אנחנו, הקדוש ברוך הוא לא שורה במקדש, לכן מחזיר שכינתו לציון. והנה, האשכנזים אמרו, יש פה איזשהו נוסח, ניקח אותו למועד מיוחד, למועד ייחודי שצריך במיוחד, מתרגשים מאוד מברכת כהנים, אם זה לא כל יום, אלא רק כמה פעמים בודדות בשנה, אז מציינים את זה גם בזה שיש פה נוסחה מיוחדת של חתימה. כנצא בו קורה בשורה הזאת, שכינתך שלום עושה השלום. מאיפה אנחנו מכירים את החתימה עושה השלום? נשאלתי מתשובה, לפי מסורת אשכנזית, שגם לא תמיד קיבלו אותה, אבל המסורת האשכנזית הייתה שבסרט עם התשובה מחליפים את החתימה, במקום מברך את עמו ישראל בשלום, אומרים עושה השלום.
ואחר כך התרעמו על זה, אז אמרו, לא, זה לא הכוונה, אנחנו נגיד בקדיש, במקום עושה שלום, נגיד עושה השלום, נכניס את זה לקדיש. אבל לכתחילה הכניסו את החתימה הזאת בעשרת ימי תשובה. למה? כי יש פה איזה מועד מיוחד שראוי לציון, ולכן מגוונים פה, מכניסים את הברכה. בעיקרו של דבר זה הנוסח של ארץ ישראל, כך היו מתפללים תמיד בארץ ישראל. הנוסח של בבל היה הברך את עמו ישראל בשלום, ופה באו ולקחו את אותו נוסח של ארץ ישראל, ולקחו אותו כנוסח מיוחד לציין מועד מיוחד. כל זה אני אומר כדי לומר שלפעמים אנחנו מוצאים בפינות, או בליל הסדר, או במועדים, או במקומות מסוימים, שרידים מנוסח שהיה נוסח הקבוע בארץ ישראל, והוא יותר לא משמש בדרך כלל, אבל מצאו לו איזה פינה במנהגים מסוימים, ושם הוא ישתמע. טוב, עכשיו אני אחזור להפטרות ואני אחזור למה שאני עשיתי כבר לפני 30 שנה. הגעתי לזה כי רציתי לבדוק את משהו שקשור להפטרות, ובאתי ואמרתי, בעצם התחלתי לחפש איפה אפשר למצוא את ההפטרות של ארץ ישראל, וראיתי שאף על פי שכתבו על זה, וכתבו על זה כבר, מיד נראה מי הראשונים שכתבו על זה, אבל אין לנו בשום מקום ריכוז של כל הנתונים. אין בשום מקום רשימה מההתחלה ועד הסוף, מה היו ההפטרות שבארץ ישראל, מפני שלא שרדה רשימה כזאת, אני אומר כרגע, אלא מה? יש בגניזה הרבה מאוד שרידים של כתבי יד שקשורים להפטרות, היו ספרי הפטרות, ופה ושם משתמר דף אחד או שני דפים או חמישה דפים קרועים, ובכל מקום יש שרידים שמעידים לנו על מנהג ההפטרות. ואמרתי לעצמי, בואו נעשה סדר בדבר, נאסוף את כל הנתונים. עשיתי טבלה כזאת, ולמשל, בקטע הזה שיש לו סימן מסוים בית 17-9, מופיעות ההפטרות האלה של הסדרים האלה. כלומר, יש פה הפטרה של כל הסדרים, זו הפטרה שיש בו רק קטע קטן מתוכה, ובכל טור יש עדויות של ההפטרות, כל פעם עדות חלקית על כמה הפטרות. והדבר החשוב הוא שבסופו של דבר שעשיתי את הרשימה הזאת, הצלחתי למצוא את ההפטרות של כל הסדרים בכל התורה, חוץ משתיים. בספר דברים, בפרק א', יש סדר שמתחיל כי הארץ, וכתבתי פה לא ידוע. כי ארחיב לא ידוע. כלומר, כל השאר מצאתי, גם כמובן אמרתי, בדקתי את כל המחקרים שפורסמו לפניי, וחלק נתנו לי עוד קטעים מהגניזה, ופרסמתי עוד קטעים, אבל בשתי הפטרות נשאר חור. פשוט שום קטע מהגניזה לא העיד על ההפטרות האלה. נחזור עכשיו לגניזה. שנייה. אולי נדבר על חוקרי הגניזה. הגניזה רגילים להגיד שהיא התגלתה בשנת 1896, כאשר היה חוקר שישב בקמברידג' בשם סלומון שכטר, והסיפור הידוע שבאו שתי נשים שהיו במצרים והביאו לו, הם חזרו מסיור במצרים והביאו לו כתב יד שהם רכשו שם, והוא מאוד מאוד התפעל. מה הוא מצא בכתב היד הזה שמאוד הרעיש אותו? הוא מצא חיבור ידוע שנזכר כבר בגמרא, אבל לא נמצא בידינו בעברית, והוא ספר בן סירה. ספר בן סירה הוא של חכם עברי קדמון שישב בארץ ישראל, והגמרא מצטטת כמה פתגמים מדבריו, והוא נשמר לנו ביוונית בשלמותו. בתרגום השבעים יש לנו את כל ספר בן סירה, אבל הנוסח העברי, הספר הזה נכתב בעברית במקורו, והוא הלך לאיבוד. עבד לחלוטין, והנה פתאום רואה סלום שכטר בקמברידג' שבאו והביאו לו כתב יד, דפים שנמצאו בקהיר, ושם בכתב מטושטש, אחרי שמחקו אותו, מופיע הנוסח העברי של ספר בן סירה. זאת אומרת, הוא מאוד מתרגש מזה, ואמר, הגניזה הזאת, הדפים האלה שם במצרים מאוד חשובים, והוא שלח משלחת לשם, דיברו עם הרב של קהיר, לקחו את כל הגניזה, הכניסו לארגזים והביאו לעיר קמברידג', ועד היום האוסף הגדול ביותר של כתבי יד מהגניזה נמצא בקמברידג' שבאנגליה. אבל אף על פי ש
קוראים על שם המעשה הזה, קוראים לשכטר מגלי הגניזה, בעצם היו עוד אנשים בתקופה הזאת של סוף המאה ה-19 שהגיעו לקהיר וסיפרו על הגניזה, וחלק מהם לקחו כתבי יד מהגניזה, השיגו כתבי יד, אפילו התפיסו אותם עוד לפני, זה 1823, עוד לפני ה... תקראו את זה רגע, שלא יהיה פה טעות. נראה פה על 1893. היו חכמים בירושלים, ברטהיימר שפרסם כתבי יד, וכתבי יד שלו הגיעו לירושלים, אחר כך אלקין נתן אדלר, הכספים שלו הגיעו לארצות הברית. וכך בסופו של דבר הרבה אנשים היו במצרים עוד לפני שלקחו את החלק העיקרי של הגניזה לקמבריץ', והם התפזרו, האוצרות של הגניזה התפזרו על פני עשרות ספריות ברחבי העולם. למעשה המפנה היה לפני כ-20 שנה. נכון, כשהגיע למקום מסודר, אז הם נשמרו, כשהגיע לספרייה, אז התחילו גם לשמר אותם. יש דפים שמתפוררים, אתה נוגע בהם מתפוררים, ולפעמים אתה רואה שגם מה שנשמר בספרייה, צילמו אותו לפני 50 שנה ורואים דף שלם, היום צלמים היום, לפעמים כבר קצת התפורר. אבל לפני איזה, בערך 20 שנה התחיל הפרויקט של פרידברג, שבראשו עומד פרופסור שוויקה, יעקב שוויקה, שהוא החליט לעשות סדר בעניין, ולצלם בצורה איכותית את כל אוספי הגניזה מכל הספריות בעולם ולהביא אותם באתר אינטרנט אחד שהוא חופשי לשימוש, כל מרשם יכול להשתמש ולראות את כל האוספים. במשך השנים הוא הצליח, בהתחלה הוא היה הסכמים עם כמה ספריות, אחר כך עם ספריות אחרות, עד שהצליח להביא את כל הגניזה, או כמעט 90 ומשהו אחוזים מהאוצרות של הגניזה נמצאים באתר אחד, ואפשר לחפש בהם, וכל התמונות שיציג בהמשך לקוחות מאותו אתר של פרידברג. ואם כך, באמת יש פה מפנה גדול בחקר הגניזה, בעצם העובדה שצילמו את הכל והביאו את זה למחשב וזה נגיש לכל אחד. אז הגילוי הראשון שקשור להפטרות היה רשימה של הפטרות שפרסמו אותה עוד במאה ה-19, 1893, אלו הדפים, היו כמה דפים שנותנים רשימה של הפטרות. ועד היום אולי זה אחד המקורות העשירים ביותר שנותנים לנו את הנתונים על הגניזה. אז בואו ננסה לקרוא רגע מתוך מה שמועתק פה. נתחיל בשורה השלישית. שלמת אלה תולדות נוח. מהי ההפטרה? ההפטרה זה השלמת או שלמת שלה, שהיא משלימה את הפרשה. מהי ההפטרה של אלה תולדות נוח? כי מי נוח זאת לי אשר נשבעתי מעבור עד עניה סוערה. עכשיו שאלו אותי אם יש, קודם, אם יש קשר בין ההפטרות לפי המנהג שלנו, לפי המנהג התלת שנתי. פה לכאורה יש קשר, ונכון שהקשר נובע מאותו דבר, אבל יש גם הבדל. מה ההבדל בין הפטרת נוח? איפה מתחילים? לא, מתחילים ברוני הקרה. רוני הקרה לא ילדה, זאת ההפטרה שלנו. לפני שמתחילים בתחילת העניין, לפי המנהג שלנו, מתחילים בתחילת העניין. ולמה בחרו את הנבואה הזאת בישעיהו? כי באיזשהו מקום בהמשך ההפטרה מופיע הפסוק של מזכיר את נוח, כי מי נוח זאת לי. בארץ ישראל השיטה היא שמתחילים בפסוק ששייך אלינו, אז לא מתחילים ברוני הקרה, מתחילים כי מי נוח זאת לי. מתחילים באותו פסוק עצמו שקושר באופן ישיר את ההפטרה לפרשה. הקריאת ההפטרה בדרך כלל הייתה קצרה הרבה יותר מאשר ההפטרות שרגילות אצלנו. וגם לא מפתיע, אם הפרשה כולה, הסדר כולו הוא בערך יכול להיות 30 פסוקים, רק שליף פרשה, אז גם ההפטרה היא יותר קצרה, יכולה להיות 3 פסוקים או 5 פסוקים או 7 פסוקים. כן, ההפטרה קצרה. מתחילים בפסוק שקושר אותה מבחינה לשונית וממשיכים הלאה. הלאה,
בשורה הרביעית, השלמת ויזכור אלוהים את נוח. הסדר הבא, שאחרי הסדר אלה תולדות נוח, הוא ויזכור אלוהים את נוח. הוא עדיין אצלנו בתוך פרשת נוח. ואז מפתירים, השם שמעתי, שמעך, יראתי, וכולי. השלמת צא מן התיבה. זה הסדר השלישי של פרשת נוח. לפקוח עיניים עברות, להוציא ממצגר הסיר. אז הקשר המילולי הוא שנוח יוצא מן התיבה, ועל זה הפתירו בפרשה להוציא ממסגר הסיר. נוח היה הסיר בתיבה, שנה שלמה הוא לא יצא משם. כשהשם מצווה לו אחרי המבול, צא מן התיבה, אז להוציא ממסגר הסיר. והרביעי, שלמת ויהיו בני נוח, למור לאסורים צאו וכו'. אז יש פה ארבעה סדרים שהם בתוך הסדר של נוח. אם נראה את זה בטבלה שרשמתי, יש לנו תולדות נוח, זה הסדר, ואחר כך ויזכור אלוהים, צא מן התיבה, ויהיו בני נוח, ויהי כל הארץ. יש פה הרבה מאוד סדרים בתוך פרשת נוח עד שמגיעים ללך לך. ולכל אחד מהם אפשר למצוא את ההפטרה שלו, והקטע שלנו, הרשימה שלנו, נותן לנו את ההתחלה והסוף, ועל פי רשמתי את זה בטבלה. כלומר, בצורה הזאת בעצם בניתי טבלה של כל ההפטרות, וכאמור, היו שם 157 סדרים, והיו חסרות שתי הפטרות. את התוכחה, אפשר לחפש שם ולראות את זה. רגע, אפשר להסתכל רק שנייה, אולי נראה לכם את הטבלה של כרגע מעודכנת. זה העותק, נגדיל אותו קצת. אתה רואה פה שהיה פה... טוב, היה נראה שקשה להראות את זה פה. תצאים את זה, ככה. אולי אתה יודע שאני לא יכול לחזור אפילו לזה. חזרתי? לא. טוב, בסדר, נעזוב את זה, סליחה. טוב, מי האיש הזה? האיש הזה קראו לו אנטונין, והוא היה, נדבר כל הזמן על המאה ה-19, גם הוא פעל במאה ה-19 בארץ ישראל, ועשה הרבה מאוד דברים. הוא גם רכש הרבה קרקעות, ועד היום יש לנו צרות איתו. אם אנחנו צריכים להתעסק עם פוטין במגרש הרוסים בירושלים, שאומר שזה שייך לו, קנו את זה, זה מפני שאותו אנטונין שפעל פה במאה ה-19, רכש קרקעות, רכש את מגרש הרוסים, רכש את ליד עין כרם, עכשיו ליד הדסה עין כרם, עושים שם רכבת קלה ושם לשם גם כנסייה ועוד מקומות שונים. הוא גם הגיע לסנטה קטרינה לכתבי יד, הוא התעניין מכתבי יד, ובין השאר הוא גם אסף כתבי יד והגיע לידיו גם כתבי יד מהגניזה. לפני איזה שנה וחצי, שנתיים, סוף סוף צילמו את אותו אוסף של אנטונין שנמצא ברוסיה, שקשור לגניזה, ושם נמצאו כתבי היד שקשורים לגניזה, וגם נמצא כתב היד הזה, ולראשונה נמצא קטע גניזה שיש בו אותם שתי הפטרות שהיו חסירות לי לפני 30 שנה. כלומר, יש פה קטע, אפשר לראות פה את המילים כי הארץ, ויש פה את ההפטרה של הסדר הזה, ואז כאן היה כתוב ונקרא כי ירחיב, ויש פה את ההפטרה השנייה. אלו שתי הפטרות שהיו חסרות לי עוד בטבלה של 30 שנה, ואז התגלו. אפשר לראות, בוא נראה רגע את ההפטרות האלה. מה ההפטרה של כי הארץ לספר דברים? זה שייך לפרשת עקב, כן, לפרשת עקב, לפני בים שמוע. אז הפסוק הוא אשר תזרע את זרעך, וההפטרה היא ונתן מטר זרעך אשר תזרע את האדמה. כלומר, שוב אותו קשר מילולי כשיטת ההפטרות. ובהמשך, כי ירחיב השם לוקח את גבולך, זה כבר פרשת ראה, ירחיב השם לוקח את גבולך, הפטרה היא מישהו הרחיב ממקום ההולך. מתחילים באיזה מילה, פסוק שיש בו את אותו פועל, הרחבת הגבול, הרחיב ממקום ההולך, וזאת ההפטרה.
אם כן... זה היה עניינים או שרק המילים היו דומות? אתה יכול תמיד למצוא פה את הקשר. במקרה הזה, השם ירחיב את גבולך, זה שאומר ישעיהו, ירחיב במקום ההולך, אז הוא מתכוון לזה שלא זה לזה אוהל מטאפורי שמדבר על הנחלה. אבל יש פה קשר מילולי שאפשר תמיד לדרוש אותו ולמצוא בו את התוכן שקשור בזה. והנה, בזה השלמתי את התצרף או את הפאזל הזה. למעשה, ההפטרות האלה הן לא שונות מכל ההפטרות האחרות שהיו לידה, אז פשוט שם היה לי חור ובדיוק נתגלתה ההפטרה הזאת. אז הגנתי גם כנס לכבוד הדבר הזה כדי להביא את הדברים למודעות. ובינתיים בדקתי עוד כתבי יד ומצאתי עוד עדות נוספת לאותם הפטרות. הנה גם פה זה כתב יד שהיה בקמבריץ' ופשוט לא היה ידוע לי לפני זה. גם פה כתוב כי ארחיב, ארחיב במקום ההולך. הנה פה עדות נוספת לאותה הפטרה חסרה שבמשך 30 שנה לא ידעתי מה היא והחוקרים האחרים לא ידעו מה היא. והנה יש פה עוד כתב יד שמעיד על אותה הפטרה. הדבר המעניין פה, תסתכלו, זה קטע קטן של כמה שורות, לא מעט שורות, אבל שריד משני טורים. אם מסתכלים בצד השני של אותו דף, מוצאים שהצד השני הוא ריק. מה זה אומר? לא נמחק, לא היה כתוב מעולם. זה גם לא אחרון, כי זה אנחנו נמצאים בספר דברים, יש עוד הפטרות בהמשך. מה? אם זה לא נמחק וזה לא סוף הספר, למה יש פה עמוד ריק? יכול להיות שכתבו פה רק על צד אחד. איפה כותבים על צד אחד ולא על צד שני? בספר תורה. אז באמת יש לנו פה מגילות של הפטרות. והנה דוגמה של מגילת הפטרות שהתגלתה בגניזה. אתם רואים שכאן התגלו פה ארבעה טורים גדולים, שיש פה את ההפטרות בזו אחר זו. גם פה אפשר לראות שהצד השני הוא ריק. איפה זה? היה לי פה את הצד השני. שוב. והנה מתברר שאותו קרע שדיברתי עליו פשוט מתחבר הנה. זו התופעה היפה שקורית בגניזה, לפעמים מוצאים שני ממצאים שונים ואז מוצאים בעצם, אתה יכול להראות שזה מתחבר זה לזה. כלומר יש איזשהו, אני יכול להראות את הקשר, לא ישיר, אבל קשר בין השורות האלה הכתובות ובין ההתחלה של זה וגם בשורות האלה. לא, אבל במקרה הזה זה שני קרעים מאותה מגילה. אין הרבה מאוד מגילות. אז זה צריך לעשות בזהירות, לראות מה הרוחב השורות, לנסות לשחזר את זה ולראות שבאמת זה הולך. כן, אתם רואים, עשיתי פה שחזור של אותו פרק מספר יהושע, שפחות או יותר עם רוחב סביר של עמודה שמתאים גם לשורות למעלה וגם לשורות למטה, והנה בקטע הזה שמהמגילה הגדולה, אלו השרידים שנשמרו, ובקטע הקטן הזה, אף פי שזה לא נראה, זה נראה כהב, זה נראה בהיר, אבל כל מיני דברים כאלה קורים בצילום וקורים במהלך השנים, ואפשר לראות שזה מתאים, זה היה חלק מאותה מגילה, ומצרפים אותם יחד. אגב, במפעל הזה של הגניזה, הם עשו שיטה אחרת גם. אפשר, המחשב לבד, הם פיתחו שיטות שהמחשב לבד, לפי מספר השורות ולפי סוג הכתב, יכול להציע צירופים. כלומר, אתה מחפש בכל הגניזה, יש לך דף מסוים, קרוע, אתה יכול לחפש אולי דפים אחרים מאותו כתב יד או להשלים קרע. הוא לא עושה את זה לבד המחשב, הוא מציע לך ואתה יכול לבדוק, והרבה פעמים מוצאים כאלה צירופים בגניזה ורושמים אותם ומחברים יחד קרעים שונים. גם עצום בספריות שונות בעולם, אתה מוצא קטע בקמבריץ' באנגליה וקטע בארצות הברית וזה מתחבר יחד. כן, במקרה הזה כן. בהפטרות, בתוכן? זה בכל מה שעשיתי בטבלה, כן. אלא? מוצאים לפעמים שאותו סופר, אותו כתב יד, מי שמתמחה בזה יודע לזהות כתב של סופר, אז מוצאים אותו כתב יד של סופר, או אותו... יש הרבה צירופים מהסוג הזה שבהחלט מצאו אותם, זה לא דבר פשוט למצוא, אבל זה חלק. כן. לא, כי כל ההפטרות שקיימות, אני שם מדבר על הנקודה הזאת, חילופי המנהגים שקיימים היום בין העדות השונות, הם בדרך כלל, כמעט בכל מקום, הם
בשאלה באיפה מתחילים ואיפה מסיימים. כלומר, כולם מסכימים שזאת ההפטרה לפרשת, אני יודע, פרשת נוח. אחד מתחיל כמה פסוקים קודם, אחד מסיים כמה פסוקים אחר כך, אבל הולכים כולם על אותה הפטרה. יש מקום אחד, או יש כמה מקומות חריגים, למשל פרשת שמות, הנה. אז מי נדבר על שבת הגדול? יפה, אז בואו נדבר רגע על פרשת שמות ועל שבת הגדול. פרשת שמות, יש פה דבר יוצא דופן, יש פה שלושה מנהגים ושלוש עדות, וכל אחת בוחרת בספר אחר. האשכנזים בישעיהו, הספרדים בירמיהו והתימנים ביחזקאל. וזה יוצא דופן, בדרך כלל כולם אותה הפטרה, אחד מתחיל כמה, מוסיף כמה פסוקים, אחד מתחיל כמה פסוקים קודם, הוא גם מסיים כמה פסוקים אחר כך. אז מה קרה פה? מי המקורי? מה? איפה לומר? לא. כן. כן. במצרים, עדיין זו הפטרה מתאימה מבחינת התוכן, היא מדברת באמת על עם ישראל ביום הולדת אותך, עדיין מתאימה לזה. לכן הפטרה מאוד מתאימה לפרשת שמות, אבל יש בעיה. מה הבעיה? שכבר במשנה יש מחלוקת האם מותר בכלל להפטיר את ההפטרה הזאת. זו הפטרה מאוד מאוד חריפה נגד ירושלים, הודה את ירושלים לתואבותיה, ועל זה רבי אליעזר אומר במשנה המגילה, אין מפטירים בהודה את ירושלים. והגמרא מספרת מעשה באדם אחד שהיה קורא למעלה מרבי אליעזר, הודה את ירושלים לתואבותיה, אמר לו, עד שאתה בודק בתואבות ירושלים, צא ובדוק בתואבות עמך. בדקו אחריו ומצאו בשמת פסול. כלומר, מה אתה בא לקרוא לי? יש, אמנם זה מתאים לך את התוכן, אבל זה לא טוב לקרוא תואבות ירושלים, אתה בא ויש מחלוקת, ההלכה היא לא כמו רבי אליעזר. ההלכה היא שמותר לקרוא בהודעה את ירושלים, וכך פוסק הרמב"ם וכך נוהגים התימנים. אבל כנראה שהדבר הרתיע, הסיפור הזה שבגמרא והדעה הזאת של רבי אליעזר, הרתיעו את העדות האחרות והם ברחו מההפטרה הזאת וחיפשו הפטרה אחרת. אז ספרדים מצאו את דברי ירמיהו, גם זאת הפטרה שמתאימה מבחינת התוכן, כי ההקדשה של ירמיהו מזכירה לנו את ההקדשה של משה רבנו. והאשכנזים, מה הם עשו? הם חיפשו והם מצאו את ההפטרה של ארץ ישראל. אנחנו יכולים לראות את זה שהנה ההפטרה שקשורה לארץ ישראל, רשימת הפטרות שנמצאת באדלר, אותו אדלר שרק קודם מצא אותה בגניזה, ואלה שמות בישעיהו הבאים ישרש יעקב. כלומר, ההפטרה הזאת היא הפטרה של ארץ ישראל, היא לא הפטרה שמכתחילה הייתה הפטרה במחזור אחת שנתי. ולמה בחרו אותה? זו הפטרה קשה וקשה למצוא את הקשר התוכני, אבל כתוב, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, הבאים ישרש יעקב. יעקב, הבאים, הקשר המילולי הזה הביא לבחירת ההפטרה, וכשהאשכנזים כנראה ברחו מהודעה את ירושלים, לא רצו לקרוא את התואבות של ירושלים, הם אימצו את ההפטרה שמקורה במחזור של ארץ ישראל של שלוש שנים. עכשיו שבת הגדול. שבת הגדול, אנחנו רגילים לקרוא הפטרה מיוחדת, שקשורה וערבה להשם הלכת יהודה וירושלים, וקוראים אותו שבת הגדול באיזה פרשה? לפעמים זה צו, אבל אפשר מעובר את זה יוצא, יכול לצאת גם מצורע. שמיני, לא, יש תמיד, אם, אולי, אני זוכר, נדמה לי, צו ברוב השנים זה שב, פקדו ופסקו, אבל שנה מעוברת זה יכול להיות מצורע, או פרשה אחרת. אבל מלכתחילה זאת הפטרה, זאת הפטרה שמתאימה לפרשת צו. ושאנחנו מוצאים פה בספר אור זרוע, שיש פה שתי הפטרות ש... נאבקות זו בזו. ההפטרה הרגילה של צו היא עולותיכם. ההפטרה הזאת קיימת גם היום. מתי אנחנו קוראים בהפטרה עולותיכם, ספו על זבחכם ויאכלו בשר? בשנה מעוברת, כשאז זה לא שבת הגדול. כלומר, יש הפטרה של פרשת צו, שבת הגדול כאילו לוקח, דוחה את ההפטרה הזאת. ואז שואל, למה לא ביטלו עולותיכם ולא יגבר? ויש פה איזה מאבק בין שתי ההפטרות האלה. ואז הוא אומר כך, התשובה הזאת. אומר אני, כשחל י' בניסן להיות בשבת, אי אפשר להפטיר אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. ההפטרה הזאת שפרשת צו מדברת נגד הקורבנות, ואומרת, למה אתם מביאים קורבנות עולה להשם? אתם חושבים שזה רצוי בעיני השם? תעשו מזה מנגל, תאכלו יחד, עולותיכם ספו על זבחיכם ויאכלו בשר, תאכלו יחד את העולות והזבחים.
מדבר נגד הקורבנות, כי לא ציוויתי את אבותיכם על דברי עולה וזבח. הוא אומר שביום בערב פסח שהולכים להקריב קורבן פסח, איך אתה יכול לקרוא את ההפטרה הזאת שמדברת נגד הקורבנות? זה לא מתאים. ולכן חיפשו הפטרה אחרת ובחרו את ההפטרה וערבה. מאיפה באה הפטרה וערבה? זאת הפטרה ארץ ישראלית. וערבה להשם יחת ירושלים, היא קשורה לפרשת צו, לא להתחלת הפרשה כי אין שם סדר, אלא לסדר הראשון בתוך הפרשה, שמדבר על מנחת אהרון ובניו. ושם מדובר על קורבן מנחה, וערבה לשם מנחת יהודה וירושלים. אז אם כך, ההפטרה של וערבה היא מלכתחילה ההפטרה לפרשת צו, שבחרו בה מהמנהג ארץ ישראלי כדי לא להפטיר את ההפטרה שהיא נגד הקורבנות בפרשת צו. זה שלקחו אותה אחר כך גם לפרשת מצורה, זה כבר התפתחות מאוחרת. והתימנים לא מכירים את כל הדבר הזה, ואין להם הפטרת וערבה, אלא תמיד מפטירים את ההפטרה הרגילה. חלקה, בסדר. טוב, אני לא אגיע לכל הדברים האחרים, זה עובר בצילונים. יש הבדלים בנוסח, במילים, בין הגניזל לבין מה שאנחנו קוראים היום? מה, בעצמו, בהפטרה, בטקסט של ההפטרה, זה לא משמעות, לא, זה לא התרכזתי בזה, יכול להיות תמיד הבדלים, שמוצאים כתבי עתיקים, אתה מוצא פה ושם הבדלים, אבל לא, זה לא מהותי לארץ ישראל דווקא. טוב, אחרי כל הסיפור הזה, לפני בערך כשנה, הגיע, בדקו בספרי הלאומית כתב יד מרוסיה ומצאו שם מהפכה. לראשונה נתגלה כתב יד שיש בו כל ההפטרות התלת שנתיות מההתחלה ועד הסוף בכתב יד שלם, ברצף. כלומר, כל מה שדיברתי עד עכשיו זה היה קרעים קרעים ושרידים של, צריך לצרף אותם כמו פאזל, אבל פה יש כתב יד שנותן מההתחלה ועד הסוף מבראשית ועד סוף ההפטרות. והנה יש לנו פה אם כך עדות רצופה נוספת שהצטרפה לכל כל מה שאספתי עד עכשיו. לא, לא קשור. טוב, כמה קשור, זה די דומה. אז הנה יש פה הפטרה של בראשית, אחר כך הפטרה של אלה תולדות השמיים, מתחילה פה אלה תולדות, צאו לשמיים ביניכם, והן האדם, זה הספר השלישי, באבן יד אלוהים. כלומר, יש פה דומה לכל מה שמצאו בגניזה, אבל פשוט זה השתמר טופס שלם, לא קרוע, שיש בו את כל הדברים, והוא בא מירושלים, יש פה גם ניקוד וטעמים, והוא בא מירושלים, ואיפה הוא היה בירושלים? הוא היה במקום שנקרא שער הכהן. כלומר, בירושלים עיר הקודש, ואחד השערים שבעיר העתיקה, שחולקים אם זה במזרח או בידיעת שער האשפות, היה שם איזשהו בית מדרש, שער הכהן, והקדישו את הספר הזה לשם. יש לנו פה נתונים מי הקדיש אותו ויודעים מתי ואיפה. לא נכנס יותר לזה, ויש שם בסוף ההפטרות, יש גם הפטרות של הפורענות והנחמה. יש פה את איכה, דברי ירמיהו להפטרת הפורענות, ואחר כך איכה הייתה לזונה כמנהג התימני להפטיר את זה, ואחר כך נחמו עמי. המנהג הזה נהג גם בארץ ישראל. אבל מה ההבדל, וזה אני אסיים, מה ההבדל בין מנהג הפורענות והנחמה בארץ ישראל למנהג שנוהג אצלנו פורענות ונחמה? שם המחזור היה של 3 שנים או 3.5 שנים. בכל שנה לפני תשעה באב עזבו את ההפטרות הרגילות וקראו הפטרות הפורענות. ואחר כך אחרי תשעה באב קראו את הפטרות הנחמה. אבל זה לא מחק שום דבר מהסדר. כי בכל שנה זה נפל בספר אחר, בפרשה אחרת. אז התבטלו הפטרות, 10 הפטרות כל שנה, אבל בשנה הבאה זה נפל על ספר אחר, ובפעם הבאה שאותו סדר יגיע לקריאה, קראו את ההפטרה שלו. כלומר, יש הבדל בין יישום המנהג הזה, שהוא מנהג מארץ ישראל, שנמצא בפסיקתא, היישום בארץ ישראל, היישום בבבל. בארץ ישראל היו הפטרות הסדרים, הם לא זזו ממקומן, והם לא השתנו, אלא בכל שנה, תקופה מסוימת, הפטירו את ההפטרות של הפורענות והנחמה. וכשזה הגיע למנהג החד שנתי, זה שם דחה מפניו את כל ההפטרות של ספר דברים, מפני שבאופן קבוע, בכל שנה בספר דברים, מגיע תשעה באב ומגיע השבועות של הפורענות והנחמה. תודה רבה.